אני פותחת כרטיסייה חדשה בגוגל ומקלידה קנווה. באפ. קנווה. אוקיי? בקליק ימין אני יכולה לבקש לתרגם את הדף שלי לעברית. בסדר? תרגמתי. יש לי כאן צור עיצוב. קליק אחד, הוא שואל אותי מה את רוצה. קנווה. קנווה? C-A-N-V-A. עיצובים. נכון, זה עיצובים וממש בכיף ובקלות. הוא שואל אותי מה את רוצה, מצגת, פוסט לאינסטגרם, דף A4, סטורי, לוגו, פוסטר, קורות חיים, מה אני רוצה? אני כרגע רוצה פוסט לאינסטגרם. אותו אני גם אוכל לפרסם בפייסבוק ולשלוח אותו בוואטסאפ. קיבלתי דף לבן ריק. יש לי כאן תבניות כבר מוכנות, כבר מעוצבות, שאני יכולה פשוט להקליק על אחת מהן. קליק אחד, נכון, ולעדכן אותם. זאת אומרת, להוסיף את מה שאני רוצה. לדוגמה, אני אבחר את זה, את התבנית הזאת, ובמקום מה שכתוב כאן, אני אקליד בעברית, קורס מחשבים. לא, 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 חוקי וחינמי. קורס מחשבים. יש? רוצה לראות איך זה יצא. אבל מה עם אנגלית הזה? אני יכולה למחוק. אני יכולה למחוק, אבל תראו איזה וידאו קטן חמוד עשיתי. שום דבר. בשום דבר. בסדר? ממש בשום דבר. מה שאני רוצה שנעשה, אני מוחק את השטויות האלה. רגע, בואי לי, את מכירה את האתר? כן. אני מוחק את השטויות האלה. אני הולכת לתמונות. כאן באתר לעריכה. בתוך תמונות אני מחפשת את המילה פסח. יש? יש. איזה יופי. לוקחת איזה פסח שבא לי. מגדילה כמה שבא לי. בצד ימין בוחרת טקסט. בוחרת טקסט. קליק על הטקסט. הוא נוסף לי. הוא נוסף לי, הוא נוסף לי, עכשיו 100 פעמים הוא נוסף לי, במקום now open אני אקליד חג פסח שמח וקשיר, ואת זה אני אמחק. עבדתי קשה? לא. פשוט וקל, יש? ממקמת אותו איפה שאני רוצה, יכולה להוסיף עוד טקסט. לא, זז פעמיים. ובמקום זה כותבת מאחלת. יש? את זה אני מקטינה, מסמנת, מזיזה לאן שאני רוצה, והכנתי ברכה נחמדה. את זה עכשיו, אחרי שאני מבסוטית מזה, אני לוחצת על כפתור הורד, זה יופיע לי, זה ירד לתיקיית הורדות במחשב שלי. משם אני יכולה לשלוח במייל, לשלוח בוואטסאפ, לעלות לפייסבוק ועוד. זהו.